מאוד. יש לי טלפון, אנחנו לא נענה לו, אנחנו נמשיך את הסרטון הזה. היי, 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 עם ישראל, היי. שרואים לי את הציצי לילי. לה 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 לה. היי כולם, ותודה רבה שחזרתם לערוץ שלי. היום, פעם ראשונה, אני הולכת לעשות unboxing video. קיבלתי את הקופסה המהממת הזאת מגילטי. אני דבר ראשון אעצור רגע ואגיד מה זה הפאקג'ינג המדהים הזה. יפהפה, מושקע, צבעוני. אני אישית מאוד אהבתי, מאוד מושך ובולט. אז קיבלתי אותה מגילטי. גילטי זה אתר שרק לאחרונה יצא לי להכיר. זה אתר שמכיל באמת את כל המוצרים, את כל החברות, גם שנמכרים בארץ וגם שלא נמכרים בארץ. מאוד מאוד ממליצה לכם לראות אותם. אני אשים לינק ממש למטה, פה באינפובוקס. וזהו, החלטתי לעשות לנו unboxing video. אז בואו פשוט נתחיל. כשאני פותחת את הקופסה זה נראה ממש ככה. יש פה מעין שתי שקיות כאלה מנופחות, כנראה למנוע את התזוזה של המוצרים בפנים. וכשאני פותחת את הקופסה, דבר ראשון שאני רואה, זה הטריו ליקוויד ליפסטיק מטאליק של עופרה. אני חייבת להגיד שאני שמעתי על זה המון, אני עוד לא התנסיתי בכלל במוצרים של עופרה, ואני חושבת שזה מדהים שסוף סוף יש לי את ההזדמנות לנסות. אז אני חושבת שכדי באמת לדעת עם מה יש לנו עסק, אנחנו פשוט נעשה סוואצ'ים לשלושתם. קוראים להם Long Lasting Liquid Lipstick Trio Set, Limited Edition Summer Metallics. בואו נדבר דבר ראשון על הפאקג'ינג הזה. עצם זה שהם באים ככה שלושתם במעין דיספליי כזה, בעיניי זה פשוט יפהפה, באמת, אני פשוט חושבת שזה מושקע מאוד. ויש פה שלושה גוונים, אחד זה המונקו, השני זה הסנטוריני, והשלישי זה ורסאילס, והשלישי זה ורסאליאס, ורסאילס. טוב, אני פשוט אעיית את זה כי כנראה אני הוגה את זה לא נכון. מעייתים את זה V-E-R-S-A-I-L-L-E-S. ורסאילס. ורסאילס. וזה דווקא מצחיק כי זה הצבע כנראה שאני הכי הולכת לאהוב. אבל, אוקיי, אלה שלושת הגוונים. אנחנו פשוט נסווץ' אותם. אני אוריד רגע את מה שיש לי על השפתיים. בייבי וייפ, בייבי וייפ, בייבי וייפ, בייבי וייפ. כדי להיות הוגנת כלפי המוצר וגם כלפיכם, אני הולכת לפדר קצת את השפתיים שלי כדי להיות באמת קנבס חלק למוצר. אז הצבע הראשון שאנחנו הולכים לבדוק זה הוורסאילס. אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. הוא היותר בהיר מכולם. אני חייבת להגיד שגם הפאקג'ינג מאוד מאוד יפה בעיניי, ואנחנו פשוט ננסה אותו. הוונד קצת קטן לטעמי, אני חייבת לומר. אני אוהבת וונדים שהם קצת יותר גדולים. אומייגאד. יש לזה ריח ממש טוב, אני חייבת לציין. טוב, אני חייבת להגיד שאני מופתעת מאוד לטובה. דבר ראשון, בואו נדבר על הפיגמנט. הפיגמנט מדהים. אני בדרך כלל שמה 2 שכבות לפחות מליקוויד ליפסטיק, כל ליקוויד ליפסטיק, בטח עם המטלים, כדי לקבל את מלוא הפיגמנט. לא הייתי צריכה לעשות את זה עם הליפסטיק הזה. הוא נמרח מאוד בקלות ומקבלים את מלוא הפיגמנט די מהר. בואו נמשיך לעניין הפורמולה. אני לא יודעת באיזה פורמולה עופרה משתמשים, אבל וואו. ציפיתי שכמו רוב הליקוויד ליפסטיקים, הם יהיו מאוד דביקים, מייבשים ודי לא נעימים על השפתיים. אני חייבת להגיד שאני כבר 10 דקות בערך עם הליקוויד ליפסטיק הזה על השפתיים. אני מאוהבת. הוא נעים, לא מרגישים אותו, הוא לא דביק. לא מרגיש לי שיש לי משהו על השפתיים, להפך, מרגיש לי כאילו אני בלי ליפסטיק, שזאת קצת הרגשה מוזרה בפני עצמה. אבל זה לא קשור למוצר, זה קשור אליי. אז אוקיי, הוורסאילס, ביג פלוס. בואו נעבור ונסווץ' את הבא בתור, והוא הולך להיות המונקו. טוב, אז בדיוק כמו הקודם, גם מונקו מאוד מאוד נוח ללבישה, מאוד נעים להנחה. אני אישית פחות התחברתי לצבע, אבל זה כבר משהו של טעם אישי. שוב, פורמולה מאוד נעימה, מאוד נוחה, ביג לייק. ואחרון חביב מסדרת הליקוויד ליפסטיק של עופרה, אנחנו הולכים לנסות את סנטוריני. זה רק אחרי שכבה אחת. אני אעשה קלוז-אפ כדי שתראו.
רק אחרי שכבה אחת. טוב, אז כנראה מבין השלושה זה הפייבוריט שלי, זה הסנטוריני כמו שכבר אמרתי. המטליות שלו היא קצת יותר עדינה מהשניים האחרים, אבל באיזשהו אופן זה פשוט מסתדר עם הגוון שהוא כל כך וואו וכל כך out there. אז בשבילי זה פשוט עובד. אבל באמת, כל השלושה, וואו, עופרה. באמת וואו. בואו נמשיך ונראה מה עוד יש לי פה בתוך החבילה. אני רואה שיש לי את המארז הזה. הוא מגיע בתוך מארז לב כזה של קוקה קולה, וקוראים לזה ה-Lip Smacker Best Flavor Forever. וואו, אוקיי. יש לי פה צ'רי, יש לי ונילה ויש לי קוקה קולה. איך פותחים את זה? הייתי צריכה לפתוח. ציפורן. טוב, אז המארז הזה מגיע עם 3 טעמים, כמו שכבר אמרתי. אני הולכת היום לפתוח ולפחות להריח את 3. זה ה-Lip Smacker קוקה קולה. זה כנראה הקלאסי. וואו, יש לזה אשכרה ריח של קולה. וואו, אוקיי. הוא מאוד נעים, מאוד חמתי, אני חייבת לומר. קצת דביק בשבילי, אבל נעים בסופו של דבר. אוקיי, הם בלי צבע. הקוקה קולה הוא ביותר גוון חום כזה בבפנים שלו. הוונילה הוא יותר לבן בבפנים שלו. שוב, אותה פורמולה, מאוד חמתי. ריח מאוד טעים לווניל, קצת בא לי לאכול אותו. והצ'רי שמגיע במעין גוון הדמדם כזה בבפנים שלו. וזה כנראה הריח הפייבוריט שלי, הצ'רי. אז אלה הם הליפ סמאקרס של קוקה קולה. מאוד אהבתי את האריזה של הלב, מאוד מושקע, ומאוד אהבתי את זה שיש 3 ריחות שונים, עם 3 טעמים שונים. אפשר לקלוע כנראה לכל טעם, אחלה מתנה, למען האמת למישהו. כנראה שהריח האהוב עליי היה הצ'רי, מאוד עדין, מאוד מרומז כזה, וזהו, אהבתי. מה עוד יש לי כאן? יש לי פה Abercrombie & Fitch, וזה, אוקיי, זה בושם לגבר. אז זה כנראה אני אתן לאילי, שיתנסה ויגיד לי מה דעתו. יש לי פה גם את הג'ימי צ'ו, Illicit Flower. אוקיי, בואו ננסה. יש לזה ריח מאוד מאוד טוב, אני מניחה שזה ריח שיותר הייתי הולכת איתו נגיד לערב, או לאיזשהו אירוע, ופחות ליום יום, כי באמת הוא קצת יותר מדי מרוכז בשבילי. אבל הריח הוא מעולה. וזה המוצר האחרון שנשאר לי בקופסה. אני עדיין לא יודעת מה זה, כי הוא סגור במעין פאקג'ינג משלו. אני חייבת באמת לשבח את גילטי על הפאקג'ינג. הפאקג'ינג פשוט יפהפה, מושקע, צבעוני, נעים לעין, מאוד מאוד מושך. אוקיי, אז בעצם זה לא המוצר האחרון שיש לי, יש פה בתוך הקופסה הזאת 3 מוצרים. אחד מהם סגור במעין בבל ראפ כזה. אוקיי, אז מה שיש לי פה זה של המיקה, וקוראים לזה The Wizard. אני חייבת שוב להגיד על הפאקג'ינג, יפהפה. וזה בעצם פריימר לשיער. וואו, יש לזה ריח ממש ממש טוב. אוקיי, זה לא שומני כל כך. אני פחדתי קצת שזה שומני, אבל זה לא. ואני אאלץ לנסות את זה, ולחזור אליכם מה דעתי לגבי זה. אבל בינתיים מאוד אהבתי את הריח, מאוד אהבתי את הפאקג'ינג, ודי אהבתי את זה שזה לא שמנוני כל כך, כמו שרוב הפריימרים לשיער הם. אוקיי, המוצר הבא שיש לי פה זה ה-Sinful Color Professional בגוון 395 פולי, זה בעצם לק. שוב, בגוון מאוד פוקסייתי, מאוד זוהר, מאוד מתאים לקיץ. אני מאוד אוהבת את הגוונים האלה של הוורוד. בדרך כלל אני עושה לק ג'ל, אבל ברגליים אין ספק שאני אנסה אותו. נראה שהפורמולה היא די סמיכה, שזה משהו שאני מאוד אוהבת בלקים שלי. וכמו שכבר אמרתי, הצבע מהמם בעיניי. אני אנסה אותו ואחזור אליכם. והמוצר האחרון בהחלט שלי להיום זה המיקיילה מייקאפ בראש, וזה במספר 26. אני חייבת רגע לעצור ולהגיד משהו על הפאקג'ינג. אני חושבת שהיום פאקג'ינג, אריזה בכללי, זה הדרך של הלקוח להתחבר למוצר, להתחבר לחברה, וזה גם הדרך של החברה לשבות את לב הלקוח שלה. אז כמו שכבר אמרתי לגבי חלק מהמוצרים היום והפאקג'ינג שלהם, אני חושבת שגם מיקיילה עשו עבודה מאוד מאוד טובה עם הפאקג'ינג שלהם. כי מברשת שחורה ראיתי המון. מברשת ורודה עם קצה שחור, זה עוד לא ראיתי. הסיבים מאוד מאוד דחוסים, ובכללי אני חושבת שהיא תהיה לי מאוד מאוד שימושית, במיוחד להנחת היילייטרים, כי היא די צפופה, אבל אני אנסה אותה ואחזור אליכם.
אז זהו, זה היה סרטון האנבוקסינג שלי להיום. תודה רבה שצפיתם בי, תודה רבה לגילתי ששלחו לי את כל המוצרים המדהימים האלה. פרטים לגבי המוצרים האלה אני אצרף באינפובוקס ממש למטה. אני מקווה שתעקבו אחריי פה ביוטיוב, בסאבסקרייב בוקס ממש כאן למטה, ובפייסבוק, באינסטגרם ובסנאפצ'אט, הכל תחת השם בר קליין. וזהו, אני מקווה שנהנתם. שיהיה יום טוב.